שלום, כאן חנוך לנג, מכונה דוקטור דור גאולה, מתמחה ביוגת צחוק ובליצנות רפואית. פיתחתי שיטה שמשלבת בין שניהם, והיום נלמד תרגילי חימום לפני תרגילי היוגת צחוק. אם אתם מחפשים שמחת חיים, רוגע ושלווה ולהיות מרוכזים יותר בלימוד התורה, אז תרגול של 15 דקות ביום של היוגת צחוק גורם להזרמת חמצן לכל הגוף, והגוף יותר רגוע, והפעילות הזאת נובעת מהמוח. המוח מפריש חומרים טובים, והוא לא מבחין בין צחוק אמיתי לצחוק שמתורגל, וכתוצאה מזה קורים כל הדברים הנפלאים בגוף. הגמרא מספרת על רב ברוקה שפגש את אליהו הנביא, ואליהו הנביא אמר לו, אלה בני העולם הבא. שאל אותם, במה זכיתם? אז הם אמרו שאנשים שמחים אנחנו, והם משמחים את האנשים העצובים. אז עד כאן, ואנחנו תכלס נתחיל תרגילי חימום ונראה איך זה עובד. טוב, נתחיל בתרגילי חימום, והתרגיל הראשון זה נקרא מתיחת הגוף, מרימים ידיים למעלה, ומותחים את הגוף חזק, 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 יפה, ועכשיו ידיים לידים, ומותחים את הגוף חזק, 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 ויפה, יפה, יפה. ועכשיו אנחנו נעשה תרגיל ריקוד, ועכשיו עובדים עליהם ברגע שנייה, וריקוד, ויפה, כל הכבוד. ועכשיו אנחנו נעטף את הברכיים, נעטף אותם, יופי, יופי. ועכשיו אנחנו נלטף את הבטן, זה עובד, עכשיו אנחנו נעלף את הרגל, זה הולך ככה, שים את הרגל ימין קדימה, אצבע קדימה, והרגל הולכת לכיוון האצבע, ומחליפים רגל. יפה. ועכשיו אנחנו שמים ידיים על המותניים ועושים סיבובים לצדדים, ונשחרר את הגוף. וקצת שני. יפה. ולטפוח על הגוף. ועכשיו טפיחה על החזה. עכשיו עם השמעת קול. ועברת הקול. ועכשיו תרגיל שממש עוזר לריכוז ומזרים הרבה דם ופותח וגורם לוויברציות במוח, וזה עוזר, יכול לעזור הרבה ללימוד התורה. זה הולך ככה, שמים ידיים על האוזניים ועושים... אפשר לעצום עיניים. ויותר חזק. ובשלב זה עד כאן להיום, ונמשיך בסרטון הבא. ואם זה מצא חן בעיניכם, אז אתם יכולים להיכנס לדף שלי בפייסבוק, שמח זה שמח בדור הגאולה, לקבל שם עוד חומר על הנושא הזה, ולהשאיר תגובות, ולהתראות בסרטון הבא.